שלום לכולם, איזה כיף להיות פה. שמי מורן טנצמן ואני פה עם אלונה, ואנחנו הולכות לעשות אימון קרדיו דנס. זה אומר שזה אימון קרדיו, קרדיו זה אומר סיבולת לב ריאה. אנחנו הולכים להוציא מלא אנרגיות, לעשות אימון אירובי עם ים של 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 כיף, ואתם תרגישו שאתם פשוט רוקדים, עפים ושורפים ים של קלוריות. מצד לצד, בואו נשחרר את הידיים, לקחת אוויר, ומצד לצד, או, מעולה, להשתחרר, איזה כיף, עוד עוד, כיף, גו, אפ, דאבל, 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 הצידה, גו, ידיים אפולות, עוד, להמשיך, עוד, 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 קצת להרים ברך אפ למעלה, זה רק בחימום, אנחנו קצת משמנים את הגוף, ועכשיו מתחילים, מוכנים? ורגע לשחרר במקום, מוכנים? אז אנחנו מתחילים, שני דילוגים, שני ג'ק, אחורה, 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 ושוב, שני דילוגים, שני ג'ק, אחורה, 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 אין גו, שני דילוגים. עוד עוד עוד, שני דילוגים. עצידה, גרפאי. שימי, מכירים את התנועה הזאת? רגע, אני רק שורכת את השרוך. שימי, כמו בריקודי בטן. עצידה. שימי. שני. גו. בואו ניקח את זה מההתחלה. ביתו. אחורה. ושוב, שני ביתות, שתי ביתות. אפ למעלה. כתפיים הצידה, שימי כתפיים. שני סיבובים. עכשיו אנחנו הולכים רק מצד לצד, לקחת אוויר, לקחת אוויר. אנחנו נעשה את זה בסיבוב, אחד לפה, אחד אליכם, אפ, אחורה. שוב, אופ. יש. במקום, אופ. יש, קרוץ ברגליים, אחד קדימה, אחד אחורה. בואו ניקח הכל מההתחלה. אין, גו! יש, קדימה, שניים. הצידה! שימי! קדימה! ושוב!
עוד קצת. עוד פעם אחת, מההתחלה. אחורה. היידה. הצידה. שימי כתפיים, גו. סיבוב. אה, לקחת הבאיר. עוד. במקום, גו! עוד, עוד. איזה כיף. ללכת במקום. מה המצב? אנחנו עוברים לסט השני. לקחת אוויר. עוד אחד. שימו לב, זה הולך ככה. סלייד. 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 יש. אז יהיה לנו רק שני סליידים. אחד. שתיים. במקום, גרפ ויין, במקום, מסתובב. לדלק, לדלק. וואו! מה המצב? מוכנים מההתחלה. מהסלייד. ארבע, שלוש. סלייד. הפ, הפ. במקום. הפ, מסתובב. לדלג, לדלג. עוד דילוגים, גו. עוד. עוד ארבע. איזה כיף, בואו נעשה את זה שוב, נעשה ארבע סלייד. אחת, שתיים. במקום! איפה! דילוגים! טוב מאוד, גו! איזה כן! עוד פעם אחת! מוכנים? גו, גו! הצידה. גו! לדלג. איזה כיף! בואו נחבר את זה לקטע הקודם. מוכנים? מוכנה? שני דילוגים, ג'ק. אחורה.
שוב. הצידה, שים מצטפיים, ריקודי בטן. יאללה, לקחת אוויר, לנשום. עוברים לסט השני. להצליף. הצידה, לקפוץ. במקום. איזה כיף! תודו שאתם מרגישים שאתם מרחפים! יאללה, עוברים לסט השלישי. אז אנחנו הולכים הצידה. לשלוח את היד. לשלוח. שלחתי שתי רגליים, שלחתי. קדימה, להרים. יש, הצידה. שני סיבובים, גו! גו, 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 גו! שימו לב, אני משנה את זה. קדימה, אחורה, גו! עם הידיים. טוב מאוד! במקום, קיקבול צ'יינג'. קיקבול צ'יינג'. קדימה הצידה להחליף, קדימה הצידה להחליף. יושב מצד לצד. איזה כיף! לרדת נמוך! יש! יאללה, מההתחלה! גו! שתי רגליים! ושוב, גו! הצידה, סיבוב!
שלא נטפטף, אין דבר כזה. תראו כמה מיסים, איזה כיף. ובסך הכל מה אנחנו רוקדים? במקום! חבר'ה, בואו ניקח הכל, מההתחלה. מוכנה? קדימה, קיק, ביתות. שני קיק. היידה, עתידה! סיבוב! סליחה, בלי זה! ושוב, גו! היידה! וואי, רגע, יש לי בלאק-אוט. מה אנחנו עכשיו? אנחנו מושכות הצידה. מוכנות? הלכנו. קדימה. הצידה. גם זה קורה. במקום. מוכנים לסט השני? סלייד! אפ! הצידה! סיבובים! במקביל קיק פול צ'יינג'! טוב מאוד, במקום. נעשה עוד קצת קצר, ממש קטן, חמוד. איזה כיף. מרגישים את כל הגוף. זה יהיה סט יותר של היט. דאון. ירדנו לסקווטים. מעולה. שימו לב, לזה אני מוסיפה. Down and up. להישאר למטה, ידיים מתחלפות. ידיים על הרצפה. לרדת, לחזור, jump. יש, קדימה. עוד פעמיים. אחרון. מי שלא רוצה לקפוץ יכולה להניח רגל רגל לחזור, זה גם אופציה. בואי נעשה את זה שוב, לשחרר. מוכנים? אין סקווט. טוב מאוד. עוד ארבע, שלוש, יאללה סקווט ונגדי. היידה,
לרדת לברטיז! אחרון! יואו! חבר'ה! איזה כיף! יש כוח לפעם אחרונה? פעם אחרונה! הכל מההתחלה! בואו ניקח אוויר, לנשום! ידיים! למעלה, מוכנים? 4, 3, מההתחלה! שוב! הצידה, גו! שימי! למשוך הצידה, גו! עוד, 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 עוד! And go! עוד 4! עוד 3! סט שני! סלייד! לקפץ גבה! וואו! פיבוט! ומק, קיקבול צ'יינג' יאללה, כמעט סיימנו! עוד קצת אנרגיות! הו-הו! איזה כיף! במקום! חבר'ה, זה יותר טוב מכל מסיבה שיש, תאמינו לי! לרדת! סט אחרון! דאון! עוד עד? אנחנו מוסיפים דרך נגדית. להישאר נמוך? להחליט. הו-הו! להחזיק? וואו, כל הכבוד! חבר'ה, כל הכבוד גם לכם שם! בואו נשחרר! יש! אז זה היה אימון קרדיו דנס. אתם תמצאו עוד עשרות אימונים במגוון תחומים שונים, פילאטיס, עיצוב, שרירי ליבה, מתיחות, הרבה פאן, הרבה אנרגיות, הרבה חיוכים, הכל בסטודיו הדיגיטלי שלנו לאימוני כושר, פיט פור לייף, מוזמנים להיקשר, הקישור, מוזמנים להירשם, הקישור נמצא פה למטה. לסובב, רק ימית, למתוח, לבוא קדימה, צעד שני, קדימה, איזה כיף, ידיים. בואו ניקח את הרגל, נכפוף. אצבעות באוויר.
עכשיו. שאיפה? איך? אין דרך יותר טובה להתחיל את היום מאימון כושר. חבר'ה, פחות מחצי שעה, ואתם מרגישים נפלא לא רק היום, גם מחר, כל השבוע. אצבעות. גב. שאיפה אוויר. להוציא. תודה רבה רבה לכם.